רבותיי, צדיקה מהקבוצה שחזרה בתשובה עכשיו, היא אומרת שאין לה תקשורת עם רבנים, אין לה אף אחד, היא רוצה לחזור בתשובה ולדעת מה עושים כשקמים בבוקר. אז אנחנו ניתן כל יום כמה הלכות, 2-3 הלכות, כדי שכולם ידעו. מי שמכיר את ההלכה הזאת יכול לדלג, אבל אנחנו לאט לאט נפתח בהלכות הנהגת הבוקר. בסייעת הדשמיה, יהיה רצון שנעשה ונצליח. אנחנו נערבר קצת את מרן עם הבן איש חי, כדי שהדברים יהיו יותר מופנמים, חזקים. ככה ידעו גם שני הפוסקים הגדולים, גם את הרב עובדיה יוסף הקדוש וגם את הבן איש חי הקדוש. ובכן, כשאדם מתעורר משנתו, רבותיי, תכף צריך לפתוח בהודעה לקדוש ברוך הוא, על זה שאדם יפקיד את נשמתו לבורא עולם, שעייפה, והוא יחזר לאותה חדשה ורגועה, ואומר בשמחה, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. האישה תאמר, מודה אני לפניך, וכו' וכו'. כשאדם מתעורר משנתו, כותב מרן, נשאה מעט. התעוררת? רק כמה שניות. ואחר כך יקום בזריזות לעבודת הבורא. ויעמוד בפתאומיות, איכשהו מתעורר. זה אחד מחמישה דברים שמסוכנים, כן, לבריאות. זמן הקימה, רבותיי. כתב מרן שולחן ערוך, סימן א', סעיף א', התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בוראו, שיהיה הוא מעורר את השחר, כמו דוד המלך. איך אומר דוד? העיר השחר הוא הכבודי. נכון? מה זה העיר השחר? אני מתעורר לפני שהשחר מתעורר. וככה אדם יכול להספיק לתפילת נץ, נץ החמה. אבל אם יושנים מאוחר בגלל שלומדים תורה, עובדים קשה, כן? וקשה לקום מוקדם בבוקר, ישתדל לקום כפי יכולתו, אבל יקפיד להתפלל בציבור, ושלא יעבור זמן קריאת שמע ותפילה כמון, לא ב-12, עכשיו 11:30, נגמר הסיפור. צריך לדעת, לבוא מוקדם, כמה שיותר מוקדם. רבי נחמן תמיד הקפיד להתפלל בנץ. החסידי ברסלב צריכים להיות. לקום, שעה לפני התפילה, לעשות תפילה, כל העולם צחק. לא רק חסידי ברסלב, אין דבר כזה חסידי ברסלב. כולם חסידי ברסלב. הכל פנים, לקום לפני התפילה, לטבול, לעשות איזה חצי שעה, שעה התבודדות, קרוא תיקון כללי, ככה שעה וחצי לפני התפילה, מי שיכול, מי שלא יכול לא יעשה את זה, מי שיש לו כל מיני, גם שעה וחצי הולך לטבול, עושה התבודדות עם השם, אפילו חצי שעה, 10 דקות, לומד קצת לפני התפילה, זה הדבר הכי טוב בעולם. או מי שיכול להיות יותר כל הלילה, למה לא, תבוא עליו ברכה. אנחנו מדברים פה עכשיו, על כל פנים, כמה שיותר מוקדם להתפלל, גברים בציבור, שיכול להתפלל בבית, תפילה של אישה, תפילה פשוטה, ברכות השחר, רבותיי, מי שרוצה תוסיף, אבל ברכות השחר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ברוך, השם כבודו, השם כבוד מלכותו לעולם, ועד בלחש, תפילת 18, וזהו. אסור לה להגיד ברוך שאמר, עם שם השם, ברוך אתה השם, איך מולה ותשבחות אסור, וגם לא ישתבח, וזה לספרדיות. אשכנזיות יכולות להגיד הכל, צריכות להגיד הכל, כל התפילה, מקורבנות עד הסוף. ספרדיה יכולה להוסיף קצת כל מה שהיא רוצה, קורבנות, פסוקי זמרה, אבל לא ברוך שאמר עם ברכה, ולא ישתבח עם ברכה. ולא את התפילה, את מה שקוראים לפני קריאת שמע, שום דבר אסור להגיש שם ברכה לאישה. גבר, כמובן הכל רגיל. טוב, עד כאן אנחנו דיברנו על נטילת ידיים. איך אומרת? רק עוד לא נטילת, סליחה, זמן הקימה. בעזרת השם, אחר נדבר על נטילת ידיים. בסייעתא דשמיא לאט לאט. חזק וברוך.